ספר, מה אתה כזה עצלני אתה? הזוהר הקדוש דף היום, משיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים מ' ת' נ' ונ' א'. אנחנו מסיימים מאמר אחד נפלא, הרים את ידיי בצלוטין, הרים ידיי בתפילה. ומתחילים מאמר, ואני מביא מבול, מים. ראשית, סיפר לנו פה על מנגנון התפילה, ובא וסיפר לנו שמנגנון התפילה הוא כזה שהוא הדרך של תיקון האדם וההתקשרות שלו להשם יתברך. שהתפילה מעלה מעלה ביקוש, והביקוש הזה יוצר איזשהו קשר בין הידיעה לבין האמונה, שהידיעה באה מהשמאל והאמונה היא באה מהימין, והיכולת של החיבור בין כל צד הבריאה לצד הבורא, שהוא עיקר העבודה שלנו בעולם, היא באה לידי התפילה. כי התפילה היא תפילת המלכות שנקראת אני, שעולה למעלה שמות צדיקים, מפעילה את הזון לגרום לכך שהבבים יבקשו חוכמה, ואז בלית מראה צריכים לעלות לריח אנפין, ואז הם עולים ומתחברים לעתיק, ואז המחשבה המדעית הזאת הופכת להיות למחשבה אמונית. כי ההתחברות לעתיק לתת הנחלין שאחב, שהבחינת הריח אנפין זה כמו המחשבה, היא עולה למקום האמונה, ואז האמונה מפיחה ברוח. איזה רוח? רוח של כללי האמונה. כי יש אמונה שהיא אמונה יסודית שאי אפשר בלעדיה, ודרכי ההיגיון הנשענים על אמונה, למשל שיש בורא בעולם, למשל שצריך להגיע לאהבה, למשל שאני קיים, למשל שהכלל קובע, למשל שכל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא, למשל שהאור ניתן רק בצורה ולא בחומר, וכן כאלו כללים, הנהדר ורוחני, כל הכללים שאנחנו לומדים בתלמוד עשר ספירות, כל הכללים שהזוהר מלמד אותנו. ובא ואומר לנו, המחשבה שלך צריכה לעבור דרך נקודות אמוניות אלו. ואתה אומר, אבל אני רואה לעיניים שזה לא ככה. אני רואה לעיניים דברים אחרים לגמרי. אתה מספר לי, אין נהדר. מה זה נהדר? מה זה רוחני בכלל? אתה מדבר איתי על בורא, אני לא רואה אותו. בא ואומר לך, אם אתה תתפלל נכון, ותרים ידך, דיינו, בקשותיך, את גופך, שהידם מציינים את הגוף, אם תרים אותם למעלה, באמונה, אז אתה תוכל להפעיל את המחשבה האמונית שלך. אחרת, המחשבה תהיה מחשבה גופנית, שהיא מנותקת מהעתיק, מהעתיק הקדישה, מנותקת מהאמונה. למה זה דומה? יש אנשים שאוהבים דברים עתיקים. יש כאלה עתיקות, שמוספים עתיקות, ועתיקות עולות הרבה כסף. למה? מה אכפת לכם מעתיקות? למה אתם לא זורקים אותם? אלא העתיק מראה איזשהו רצון לקשר, מבחינה חיצונית אומנם, אבל זה רק סוג של מראה, רוצים קשר עם משהו אמיתי. והעתיק כאילו מראה משהו אמיתי. איך אנשים אומרים, פעם היה טוב. מתי פעם הם מתכוונים? באינסוף. פעם היה טוב. אבל יש גם מנגנון אחר. כל המנגנון הזה, הוא בא ואומר, יש פה עוד מישהו שמשחק במשחק הזה. יש פה, אחרי שבירת הכלים וחטא אדם הראשון, יש כאלה רצונות שלא באו לידי תיקון עדיין, שהם נקראים קץ כל בשר. והרצונות האלה מצויים בקליפות, וגם הרצונות האלה מקבלים את אורם כתוצאה מהתפילה הזאת. וכל זמן שהם לא מתוקנים, הם צריכים לקבל את האור שלהם. אם הם מקבלים את האור שלהם בצורה הזאת, של אותה מחשבה אמונית, שבאה לידי תפילה ורצונות,
שאנחנו מעלים בצורה אמונית, אז הכל נפלא ויפה. אבל אם הם לא מקבלים, אז הם דורשים את האור שלהם. איך? אתם שואל אותם, איך אתם רוצים את האור? זה לא מעניין אותי. אני את האור צריך. כמו ילד קטן שצועק, אני רוצה. אבל אי אפשר, לא מעניין. מצדי אומר לאבא, תקפוץ על הכביש. כך תביא לי כמו שאני רוצה. למה הילד מתנהג ככה? כי זה לא מעניין אותו שזה יהיה בסדר הנכון. הוא לא מעניין אותו סדר אמוני. סדר הנכון הוא סדר אמוני. הקליפה לא מעניין אותה סדר אמוני. היא אומרת, תביא לי. אני רוצה. אני רוצה. זה מה שקובע. כי בא לי. בא לי זה קליפה. למה אתה עושה? בא לי. כן, בא לי. יש לזה סדר אמוני? שזה היגיון אמוני? לא יודע, בא לי. הבא לי הזה, זה כמו תינוק. אבל הקליפה ככה מתנהגת. מה אומר תינוק? אני לא מעניין אותי הסדר. מה אומר הגוף שרוצה עכשיו תענוג כזה או תענוג אחר? אומר בא לי. מה אומר שמן שצריך לעשות דיאטה? והרופא כבר אמר לו, אתה כבר 200 קילו, אומר בא לי לאכול, אבל מה אני אעשה? לא יכול לעצור את זה. כי הקליפה מכריחה אותנו לעשות מעשים שהם בניגוד להיגיון, לפעמים אפילו במודע. למה? כי צריכה את האור שלה. אז מה דרך להילחם בקליפה? להיות גיבור, רק לא לעשות? ממש לא. היא תנצח אותך בסוף, אם רק לא תעשה. למה צריך לעשות? צריך ליהנות מהקדושה. אם אתה לומד להיות חסיד, ואתה נהנה מהקדושה, ואיפה שיש קדושה, והענה לא יכולה לבוא בלי שיש לך רצון, ורצון לא יכול להיות בלי שיהיה לך תפילה, בלי שיהיה ביקוש. ואם אתה לא מבקש רצון אמוני, אתה לא יכול ליהנות מהאמונה. אם אתה לא מבקש שתהיה סעודת חברים וחיבור חברים, איך אתה תהנה כשאתה יושב לסעודה עם חברים? אם כל מה שאתה מבקש זה, מתי אני כבר יוכל להיות לבד ולעשות את מה שבא לי? אז סעודת חברים זה רק מפריע לך. מתי זה כבר ייגמר? זה לא נוח לך. אבל אם לשם ילכו המאוויים שלך, מתי אני כבר יכול לשבת וללמוד דברים יפים, שיופי זה נקרא נסתר, למדנו. אז אתה תוכל להשיג את הכוח והאור הגדול הזה מלמעלה. ואומר לנו, בעוד כפלא מלד, א', שהצדיקים שמתפללים באופן הזה, הם הופכים להיות כפרה על העולם. והם קורבן. כי הקורבן, יש בו שני צדדים בקורבן. בקורבן יש צד של חומר, ויש את הרצון של המקריב. יש את הבשר של הקורבן ויש את הרצון. הרצון עולה למקום אחד, והבשר, הקורבן, הוא הולך לקץ כל בשר. יש אנשים שרוצים רק את הבשר, בלי הרצון. אני אומר לו, תראה, כשאתה מקריב קורבן, צריך להיות עם רצון למעלה. רצון להשם. לא, אני לא מנת, תן לי בשר. עוד בשר בין שיניהם. הצדיקים, מה שמעניין אותם זה הרצון. כשהם מקריבים את הרצון, אומר לנו, אז הם הופכים להיות כתוב, הצדיק הוא עצמו קורבן ממש לחבר דיינו על ידי שמקריב הרצון שלו. ואחד שאינו צדיק, הוא אינו קורבן. למה? יש בו מום. מה המום? כל מה שמעניין אותו זה רק הבשר. כל מה שמעניין אותו זה רק מה שיורד לקליפה. הוא אומר, אני צריך לספק את הקליפה. אני צריך לספק את הבא לי. ויאמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי. הוא אומר, אתה יודע, אומר לנוח, אתה יודע מה בא לפניי? איזה סוג של רצון? לא תפילה. אלא קץ כל, לא צדיק בא אליי. קץ כל בשר. אברהם, אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, איך זה יכול להיות? מה? לא התפלל לפניך מ-50 שערי בינה? וכן הלאה, הולך איתו עם כל הספירות כמו שלמדנו, שלמד בלך לך, לא בלך לך, מנוח בהמשך. אז אברהם מתווכח, כאשר בא להפוך את סדום והמורה, הוא מתווכח איתו. למה? כי אולי הוא אומר, אולי שם צדיקים שיעלו מן, וזה יחפר על כל הרשעים. למה שיחפר? שיבים אבול ויהרוג אותו, אומר לו, הם יקבלו את אורם אם יהיו צדיקים.
ואם אין צדיקים, אז גם מי שעושה, גם מי שנחשב לצדיק, יחד עם כל העולם, מקבל את עונשו. לכן הם מהווים, ברגע שמעלים תפילה נכונה, אז גם הרשעים מקבלים את תורם. כשהרשעים לא מקבלים את תורם, אז הם לוחצים לקבל את תורם. כמו החמאס. שואל, למה בא כתוב למנות חשבון שאומר לנו נוח בן 600 שנה? 600 זה מושג של יגיע. כשאדם גובר לעשות את היגיעה שלו, אז הוא יכול לעלות למקום הפנימי, ושמה להתפלל באופן הראוי והנכון. ואז אפשר שהוא לפחות יוכל להינצל. עד שלא בא לטבע, אז לא נשלמו, לא נעשו ראויים לקבל את העונש, אותם אלה. הוא אמנם לא היה מספיק גדול כדי להציל את העולם. כי לא חזרו בתשובה. אבל היה מספיק גדול כדי שהוא עצמו יהיה שורש לתיקון שמה שיקרה אחר כך. ועוד והיה צדיק שלם, אז הוא נכנס לטבעה, דהיינו למקום שמלכות התקללה בבינו. נכנס לנקודה פנימית. אבל מה עם כל העולם? לא הצליח להציל את כל העולם, נוח. לא היה מספיק חזק להציל את כל העולם. בזה אפשר להבין שמצד אחד היה צדיק, אבל מצד שני לא הצליח להציל את כל העולם. אפשר לומר שזה בגלל שהדור היה כל כך גרוע. אפשר לומר שהוא לא היה מספיק צדיק. ואפשר לומר שהיה לו צדיקות רק בשורש ולא יצא מהכוח אל הפועל, וכך נכון לומר. מאמר הבא, ואני מביא מבול מים. שואל הזוהר הקדוש, מה אתה שאומר הכתוב, הנני, כתוב ואני הנני מביא את המבול. הוא אומר, מושג מאוד יפה. כשכתוב, אני זה נקבה, שזה גוף. כשכתוב ואני, הוא מחובר עם הזיר אנפין, שעבב זה זיר אנפין. לכן ואני זה אומר שזה שכלול של זכר ונקבה יחד. כשכתוב הנני, אז אינו כבר לבד. אני, ואני הנני אומר שיש פה שני זמנים. ואני, שהיו מחוברים, עד שמביא את הנוקבה לבד כדי לעשות דין. נוקבה שעומדת לבד בלי זכר זה דין בעולם. זה כמו צד הבריאה בלי צד הבורא. כשאדם פועל רק מגופו ולא מנשמתו, רק ממדע ולא מאמונה, רק בתפילה של רצון עצמי, של בעלי, זה דין. לכן, אומר על המבול, ואני היה בהתחלה. הנני מביא מבול, שהנקבה עומדת לבד, אז אני מביא את המבול מים. מה זה מבול מים? מה, לא ברור לנו שהמבול הוא מים? שואל הזוהר. הוא אומר, כתוב את המבול מים. כדי לומר לך, את, שזה בא להוסיף, ששת המחבל בתוך המים. וזה כבר למדנו. שהמחבל בתוך המים, הוא שהגשמיות באה, אבל לא היא הורגת אותך. אלא נקודה רוחנית בתוך אותה נקודה גשמית. שיסורים גשמיים לא הם הבעיה. הבעיה היא ההתייחסות שלך אליהם. וההתייחסות שלך אליהם זה הצורה שנמצאת בתוך אותו נזק חיצוני. עוד אומר, אני השם. מה זה אני השם? וכמי הוא השם? אלא אומר, שאני בא לומר, אני בא לשלב שכר הטוב לצדיקים. ואני מאיים על הרשם להיפרע מהם. אומר, יש פה עניין שהשכר מגולה, שכר ועונש, הם דברים שמגולים רק למי שנכנס לנקודה הפנימית. רק בעולם הבא מגולה שכר ועונש. ובעולם הזה לא מגולה שכר ועונש, כי בחיצוניות לא מגולה השכר ועונש. אלא רק בעולם הבא. לכן צריך להאמין בזה. כי מחבל שבא בתוך המים, הוא בא לנגוף, בא
בא לעשות דין. והרשעים היו צוחקים, הם לא היו מאמינים לנוח. הם היו אנשים חזקים. אבל מה זה, יבואו תאומות? נשים את הרגל, נעצור את התאום, מה הבעיה? אנשים גדולים הרגישו כוח עצום בנפשם, גם כנגד כוחות הרע. אנחנו נצח את כוחות הרע, מה הבעיה? אומרים לאדם, לא כדאי לך להתנהג, אומר, אני אסתדר. אני יודע מה לעשות, כשיגיע הדין, אני יודע איך להסתדר איתו. אבל אומר לך שההתגלות של ההשגחה, היא נמצאת בנקודה הפנימית, כשאתה מגיע לנקודה הפנימית, פתאום אתה רואה, כל מה שחשבתי שקיבלתי בחיצוניות וחשבתי שזה שכר, פתאום אני רואה, כשאני מגיע לנקודה הפנימית שבי, שאני לא יכול באמת לשלוט על עצמי. שאני רואה שאני אפס, אני שום דבר. והנקודה הפנימית היא הקובעת. ולכן, כאשר נשלמים 600 שנה, אז רואים את העונש, ואז רואים את השכר. ולכן, עד 600 שנה, צריך להגיד לנו הכתוב, שאחרי 600 שנה שבאו לנקודה הפנימית, אז היה אפשר לראות באופן ברור את השכר והעונש. מזה אנחנו צריכים ללמוד שלפעמים, כאשר אדם מתקדם בדרך, דווקא אז מראים לו את העונש של אותם חלקים הלא טובים. בן אדם יכול ליפול כתוצאה מהעונש, אבל יכול גם לגדול כתוצאה מהעונש. וכל אחד לפי דרכו. וראוי שאדם כאשר רואה שקוראים לו דברים לא טובים, שיבין שהעונש הזה זה תיקון ויעלה עוד יותר גבוה. וכאשר יבין ששכר ועונש זה עניין של שהצד המגולה של היראה בעולם היא עונש, אז יבין שאם מעצמו הוא ישיג את היראה, אז הוא לא יצטרך לקבל עונש חיצוני וגם לא עונש פנימי. וההגיעה של היראה כנגד הגאווה היא תיתן את הכוח גם לבוא לאהבה, שזה יהיה שכר לצדיקים. והרשע שבו, שהוא נקרא אני הפרטי, צריך לעשות תנועה של יראת הרוממות, ויתור על הגאווה. ואם יהיה בויתור על הגאווה, אז זה כנגד העונש, ואז יוכל לקבל אהבה שהיא שמחה, שהיא עונג, סליחה. לכן כל אחד צריך לשאוף לתפילה אמיתית, לתפילה אמונית, לרצון, לאותם ערכים, להיות אדם ערכי, לקחת את אותם ערכים אמוניים ולחיות אותם, ולגרום לכך שיש לו את הרצונות האלה בצורה מאוד חזקה שעליהם יתפלל. ואם אותם ירצה, אז הוא יוכל גם לקבל שכר על ידי יראה שיתבטל לאותם ערכים פנימיים, יוכל גם לשמוח בהם ואז תהיה לו אהבה. עד כאן היום, תודה רבה.